תחשבו רגע, יכול להיות שאתם משלמים אלפי שקלים יותר מדי למס הכנסה כל שנה, וזה לא כי עשיתם טעות, אלא פשוט כי לא הכרתם את כללי המשחק. זה לא איזה טריק, ובטח שלא העלמת מס. זה פשוט לדעת מה מגיע לכם על פי חוק. אז אנחנו הולכים עכשיו לפרק את זה לגורמים, נבין בדיוק איך מערכת המס בישראל עובדת, ונראה כמה דרכים חוקיות לחלוטין לחסוך והרבה. ורק חשוב להדגיש, כן, כל מה שנאמר פה זה להסרה על ידע כללי, זה לא ייעוץ מס מקצועי. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז מס הכנסה. השם די מסביר את עצמו, נכון? אבל איך זה עובד באמת? פה בדיוק נמצאת הנקודה הכי חשובה, והאמת היא שרוב האנשים פשוט לא מבינים אותה עד הסוף. אנחנו מדברים על שיטת המדרגות. בטח יצא לכם לשמוע את זה, אולי אפילו חשבתם על זה בעצמכם. הפחד הזה לבקש העלאה בשכר, כי רגע, זה יקפיץ אותי מדרגה ובסוף יישאר לי פחות כסף ביד, אז זהו, שזו אחת הטעויות הכי נפוצות שיש. זה פשוט לא נכון. אז בואו נבין את הכלל הכי חשוב פה. שיעור המס הגבוה יותר של המדרגה החדשה חל אך ורק על הכסף שנכנס לאותה מדרגה, לא על כל המשכורת שלכם מהשקל הראשון. וזה, חברים, כל הסיפור. זה ההבדל בין שמיים לארץ. טוב, דוגמה תמיד עוזרת להבין. בואו ניקח את רחל, שמרוויחה 15,000 שקל בחודש. אם היינו חושבים בטעות, היינו אומרים, אוקיי, 15,000 זה במדרגת ה-20%, אז היא משלמת 3,000 שקל מס. אבל זה לא נכון. הדרך הנכונה היא לחשב כל חלק בנפרד. על החלק הראשון משלמים 10%, על החלק הבא 14%, ורק על מה שנשאר משלמים 20%. תראו את ההבדל, זה כמעט 900 שקל פחות מס כל חודש. מטורף, לא? אוקיי, אבל רגע, זה עוד לא הכל. לפני שמתחילים לחשב, יש עוד משהו סופר חשוב במשוואה, ואתם יודעים מה? פה מתחיל הקסם האמיתי. אני מדבר על נקודות זיכוי. מה זה בעצם? תחשבו על זה כמו קופון הנחה ישיר שקיבלתם על המס. זה לא מוריד לכם מההכנסה, זה מוריד ישירות מהסכום הסופי שאתם צריכים לשלם. ממש ככה. כל נקודה כזו שווה סכום כסף קבוע כל שנה, שפשוט נשאר אצלכם בכיס. אז כמה זה שווה בכסף? בואו נדבר תכלס. רק נקודות הבסיס. ה-2.25 נקודות שכל תושב ותושבת במדינה מקבלים אוטומטית, שוות בערך 6,500 שקלים בשנה. כן, כן, שמעתם נכון. זה כסף שלכם שנשאר אצלכם ולא הולך לקופת המדינה. וזה נראה מדהים כשרואים את זה במספרים. זוכרים את רחל? המס שחישבנו לה היה 2,116 שקלים. אבל אז מכניסים למשוואה את נקודות הזיכוי שלה ובום! המס יורד ל-1,571 שקלים בלבד. זו הנחה של יותר מ-500 שקל. כל חודש. פשוט ככה. וזה רק מתחיל. הנקודות הבסיסיות האלה הן באמת רק קצה הקרחון. יש עוד כל כך הרבה מצבים שנותנים נקודות נוספות. למשל, נשים מקבלות עוד 0.5 נקודה. יש נקודות להורים, על כל ילד, לעולים חדשים, למילואים מניקים, ואפילו, כמו שנראה עוד רגע, למי שגר ביישובים מסוימים. כל נקודה כזו חוסכת עוד ועוד כסף. אוקיי, אז הבנו את התיאוריה, את הבסיס, עכשיו בואו נדבר על החלק המעשי. איך אפשר באופן אקטיבי לגרום למספר הזה לרדת עוד יותר? יש 3 אסטרטגיות מרכזיות, ממש משנות משחק שאנחנו הולכים לדבר עליהן עכשיו. אז על מה נדבר? על איך הכתובת בתעודת הזהות יכולה לחסוך לכם עשרות אלפי שקלים. על איך הפנסיה וקרן ההשתלמות הם לא רק לעתיד, אלא גם להווה. וגם על החשיבות של מעקב אחרי הוצאות מוכרות. יאללה, בואו נתחיל עם הראשונה, שהיא אולי המפתיעה ביותר. טוב, תקשיבו לזה, כי זו כנראה האסטרטגיה הכי עוצמתית והכי פחות מוכרת. זיכוי מס לתושבי הפריפריה. כן, המדינה פשוט נותנת הנחת ענק במס, רק בגלל שבחרתם לגור במקום מסוים. זה עד כדי כך פשוט. המספרים פה פשוט מטורפים. בואו ניקח דוגמה. מישהו שמרוויח נגיד 250,000 שקל בשנה, ועובר לגור באילת. הוא מקבל זיכוי מס של 10%, כן? עד תקרה מסוימת. מה זה אומר בתכלס? חיסכון של בערך 25,000 שקל בשנה, רק בגלל שינוי כתובת. זה לא יאמן. האסטרטגיה השנייה חכמה במיוחד. היא רלוונטית גם לשכירים וגם לעצמאים, וזה השימוש בחיסכון לפנסיה, ובעיקר בקרן השתלמות. תראו איזה יופי זה עובד. כל שקל שמפקידים לשם בעצם יורד מההכנסה שעליה מחשבים את המס. במילים אחרות המדינה אומרת, הפקדתם לחיסכון? יפה. אנחנו נתייחס אליכם כאילו הרווחתם פחות השנה. וככה משלמים פחות מס. ושום, בואו נראה את זה בכסף. עצמאי שמכניס 240,000 שקל בשנה, הוא מפקיד את המקסימום המותר לקרן ההשתלמות שלו, יכול לחסוך בערך 7,000 שקל במס, באותה שנה. וזה עוד בלי שדיברנו על הבונוס האדיר שהרווחים בקרן הזו פטורים ממס. זה פשוט מכל הכיוונים, ווין ווין. טוב, אז איך כל החלקים האלה בפאזל מתחברים? בואו ניקח סיפור אמיתי, מקרה מבחן.
נכיר את מורן ונראה איך היא לקחה את כל הכללים האלה ופשוט חסכה לעצמה סכום כסף שממש שינה לה את החיים. אז תכירו את מורן. היא מעצבת גרפית עצמאית, בת 32, היא מרוויחה יפה 264,000 שקל בשנה. אבל, לפני שהיא נכנסה לעניינים, היא שילמה למדינה בערך 60,000 שקל מס. כל שנה. זה המון כסף. ואז מורן החליטה לעשות כמה מהלכים ממש חכמים. 1. היא עברה דירה, לכפר בלום, יישוב שנותן 12% הטבת מס. 2. היא פתחה קרן השתלמות והתחילה להפקיד את המקסימום. ו3. היא הפכה למסודרת והתחילה לתעד כל הוצאה שקשורה לעסק שלה. והתוצאה פשוט מדהימה. תראו את המספרים האלה. רק מהמעבר צפונה היא חסכה 25,600 שקל. קרן ההשתלמות הוסיפה עוד חיסכון של 7,000 שקל, וההוצאות המאוחרות עוד כמה אלפים. אם מחברים הכל, היא חסכה יותר מ-30,000 שקל. בשנה אחת. ועכשיו בואו נחשוב רגע קדימה. לטווח הארוך זה נהיה אפילו יותר מטורף. בפריסה של 15 שנה זה חיסכון של יותר מ500,000 שקל. 500,000 שקל שנשארים אצלה בכיס שהיא יכולה להשקיע, לחסוך, לעשות איתה מה שהיא רוצה, במקום שהם פשוט ילכו למדינה. טוב, אז אחרי שראינו את כל זה, בואו נזקט את הכל לכמה כללי זהב, כמה טיפים פרקטיים שאפשר לקחת מפה. אז הנה התכלס, כלל מספר 1, לדעת מה מגיע לכם. תבדקו כל שנה, הזכויות משתנות. כלל שני, לתכנן מראש. לא לחכות לדצמבר כדי להיזכר, אלא לעקוב אחרי ההוצאות ולהפקיד לקרנות כל השנה. כלל שלישי, לחשוב על המיקום. אם יש גמישות, הכתובת יכולה להיות מכונת הכסף הכי טובה שלכם. ויש גם בונוס. אל תהססו להתייעץ עם איש מקצוע, לפעמים זו ההוצאה הכי משתלמת שתעשו. והנה הנקודה האחרונה והכי חשובה אולי. מס הכנסה לא יתקשר אליכם בבוקר ויגיד, היי, שלום, שילמתם יותר מדי, מגיע לכם החזר. זה פשוט לא יקרה. זו האחריות של כל אחד ואחת מאיתנו, להכיר את הכללים, לדעת מה מגיע לנו, ולוודא שהכסף שלנו עובד בשבילנו, ולא